אהלן חברים, השמש קצת מסנוורת, אבל בכל זאת סיימתי בדיוק פגישה, אני נפגש פה פעם בשבוע כל הרחוק בבית קפה, 7:30 בבוקר, פגישה על הבוקר, שבעצם בפגישה הזאת אני מתכנן את, גם את השבוע וגם אחת לחודש, את החודש קדימה, וזה העוצמה של תכנון בעצם, כשאנחנו באים לעשות משהו, חייבים לתכנן. רומא לא נבנתה ביום אחד, אין אימפריה בכל העולם שנבנתה ביום אחד ככה, ולכן אנחנו חייבים לדעת ולהיות במוד של מה זה לתכנן ואיך לתכנן את הדברים. אני מדבר על זה בתוכנית שיש לי של E2A, התוכנית הזאת נקראת E2A, Escape to Arrival, זה בעצם איך אני מגיע ממצב שבו אין לי כלום למצב שיש לי את מה שאני רוצה. אני משתמש בתוכנית הזאת כבר כמה שנים, E2A, והיא עוזרת לי ממש ממש לתכנן, וגם אני משתמש בה כל שבוע, אוקיי? אני אומר איפה אני נמצא ולאן אני רוצה להגיע, וככה אני מתכנן את כל המהלכים וזה עושה לי סדר בראש. עכשיו, העוצמה של תכנון היא עוצמה מאוד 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 חזקה. למה? כי אם המטרה שלי להגיע לאיזשהו יעד, כמו שאנחנו נגיד נוסעים ברכב, או עכשיו נגיד ממריא מטוס, אז כשממריא מטוס, גם למטוס הזה יש GPS ויש לו יעד שאליו הוא מגיע, הוא יודע באיזה גובה הוא צריך לטוס, כמה הזמן הוא צריך להיות באותו גובה, כשהוא יורד לקראת נחיתה, מה הגובה שלו, מה המהירות שלו, מה הדרך שלו, כל הדברים האלה. ובלי התכנון הזה, המטוס הזה מן הסתם היה מתרסק ואנשים שנמצאים עליו היו נהרגים. למה? כי כשאנחנו לא מתוכננים, אז אין לנו שליטה בשום דבר, אוקיי? התכנון הזה הוא לא בקטע יקי, אני הבן אדם הכי לא יקי שיש בעולם, הכי, במשך שנים הייתי בן אדם מבולגן וחסר סדר ברמות מטורפות, וכשהתחלתי עם כל העולם הזה של עסקים, הבנתי שאם אני לא יהיה מסודר, המצב שלי יהיה רע מאוד. עכשיו, כשנדבר על להיות מסודר, נגיד בסגנון של E2A, זה בהכל, זה לא רק בביזנס, זה לא רק בעסק עצמו, זה לא רק באיזה יום יהיה הקמפיין, ומתי יהיה הוובינר, ומתי הולך להיות השידור הזה או השידור האחר, ומתי אני נפגש עם ההוא, ומתי אני נפגש עם ההוא, וכל העניין של לוז, וכל הדברים האלה. זה לא רק זה, זה הרבה הרבה מעבר לזה, זה גם התכנון הפיננסי שלנו, זה גם החלטה על השקעות, זה גם אם משתחרר לי סכום כסף, מה אני עושה איתו, כמה זמן אני מרשה לעצמי שהכסף יסתובב בעולמות הלא מסודרים, ובעצם לא ייכנס למטרה מסוימת, אוקיי? כל הדברים האלה זה must, זה ממש must, ואני לא יכול, כאילו, אני מנסה, אוקיי? שואלים מאוד לבוא ולהגיד, איך לא עשיתי את זה קודם, אוקיי? ואני פשוט ממש חשוב להבין שאם אתם עדיין לא מתוכננים מספיק, אז קודם כל תיקחו את התוכנית הזאת E2A, העלות שלה לא יקרה, בסך הכל 58 שקלים, אני אשאיר לכם פה לינק למטה, אתם נכנסים, משלמים דף תשלום מובטח, קרים 58 שקלים, מקבלים שעה וחצי של תוכן איכותי שמלמד אתכם צעד צעד. עכשיו ברמה שאנשים שרוצים לבנות קורסים דיגיטליים, אז אנשים משתמשים בזה, אוקיי? אני בניתי תוכנית פיננסית שלי ושל אשתי דרך E2A. בניתי את העסקים אחרים דרך E2A, אוקיי? השיטה של E2A. ממש ממש זה כלי שאתם יכולים לקחת אותו, להתחיל להטמיע אותו אצלכם בעסק, ופתאום דברים יסתדרו לכם, יהיה לכם מאוד מאוד ברור מה שורת המשימות שאתם צריכים לעשות, מה הדברים שאתם רוצים לעשות, מה הדברים שאתם לא רוצים לעשות, איזה דברים אתם תוכלו לעשות, מה שקרה דלגיזציה, אוקיי? To delegate. חלק מהדברים אתם תחליטו, לדוגמה, שלא מתאים לכם יותר להתקשר לעורר חשבון שלכם ולנסוע אליו, אוקיי? להביא לו את החשבוניות, אלא עדיף לכם לשלם 100 שקל או 200 שקל בגלל שבזמן שאתם שורפים, בשעה הזאת שאתם שורפים, אתם עושים 500 שקל, אוקיי? ולכן שווה לכם להשקיע 100 או 200 שקל, ולא לנסוע לרואה חשבון בנסיעה ששורפת לכם שעה או שעה וחצי, אוקיי? אבל את הדברים האלה אתם יכולים לעלות עליהם רק אחרי שאתם עושים סדר, כי עד שלא עשיתם סדר, אתם בעצם לא תדעו איפה אתם נופלים,
אוקיי? עכשיו, כשאני מדבר על ליפול, לפעמים זה ליפול בלוז, אוקיי? לא תכננת את השבוע כמו שצריך, הדברים לא עובדים כמו שצריך, אוקיי? זה לא נורא, שבוע אחד, לא קרה כלום, קורה, לא צריך להיות, אני נחלאוי במקורי, והכל בסדר, אפשר לזרום עם חלק מהדברים. אבל יש הרבה מאוד דברים כשאנחנו מדברים על עסקים, אנחנו מדברים על עשייה מסודרת. אם אנחנו לא מאורגנים, לא מבחינת הלוז שלנו, ואנחנו לא מאורגנים מבחינת הפיננסים שלנו, אנחנו בבלגן שעלול לסכן אותנו כבני אדם, עלול לסכן את עצמי אותנו כבעלי עסקים, ועלול לסכן אותנו כאנשים, בעלי עסקים שהם לא מאורגנים. מה שזה גורם, זה גורם שאנשים נכנסים לחובות. הם לא יודעים כמה כסף יש להם, על כמה כסף הם הוציאו. ואני חייב להגיד שמה שחידד לי את העניין זה, אתמול דיברתי עם בחור שביקש להיכנס לאחת התוכניות שלי, לא אגיד את השם שלו, ושאלתי אותו, רצינו להתמקד על המוצר, אוקיי? אמרתי לו, תקשיב, במוצר, איזה מוצר אתה רוצה לקדם? בדרך התוכנית של טארגט ברנדינג? אז הוא אמר לי, אני לא יודע. אמרתי לו, אוקיי, בוא נעשה את זה אחרי. מה מהמוצרים מכרת הכי הרבה בחודש יולי? הוא אומר לי, אני לא יודע. הוא אומר לו, אוקיי, בוא נלך חודש אחורה. יולי, הוא אומר לי, יולי היה בלגן וזה, חודש יוני. מה מהמוצרים מכרת הכי הרבה בחודש יוני? והתשובה הייתה, אני לא יודע. ואז אמרתי לו, תקשיב אחי, זה לא יכול, אתה לא יכול להרים עסק אם אתה לא יודע מה מקורות ההכנסה שלך. אוקיי? גם לדעת מה מקורות ההכנסה שלי, ואיפה אני שם פוקוס, E2A יכולה להביא אתכם לזה. זה מאוד מאוד קריטי לדעת מאיפה מגיע לכם כסף. יכול להיות שאתם משקיעים המון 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 שעות, המון המון זמן והמון המון אנרגיה על מקורות שמביאים לכם הכנסה נמוכה, ודווקא המקורות שמביאים לכם הכנסה גבוהה, אתם משקיעים בהם פחות. וברור לחלוטין שאם הייתם יודעים שנגיד יש לכם לקוח שמשלם לכם 30,000 שקל או 40,000 שקל, אוקיי? ואתם משקיעים בלקוח הזה שעה ביום, לעומת לקוח שמשלם לכם 1,500 או 2,000 שקל, ואתם משקיעים בו 5 שעות ביום, הרי ברור לחלוטין שברגע שאתם תדעו את זה, אתם תעשו את הסוויץ', והלקוח שמשלם לכם יותר, זה הלקוח שיקבל את עיקר תשומת הלב שלכם. והלקוח שמשלם לכם פחות, יקבל פחות תשומת לב, אוקיי? לא בגלל שאתם רעים, אלא בגלל שאתם, כשאתם יודעים מה מקורות ההכנסה שלכם, אתם יודעים איפה לשים את הגז, אוקיי? אפילו ברמה שתבואו ותחליטו חודש הבא, לא שווה לי להשקיע את הזמן שאני משקיע בלקוח שמשלם לי פחות מ-X כסף. אוקיי? למה? כי הזמן שלו יקר, הזמן שלי מאוד מאוד יקר, ותמיד תמיד תמיד הזמן שלכם הרבה יותר יקר מהזמן של כולם, אוקיי? אז אנחנו נבוא ונגיד, אוקיי, הלקוח שמשלם לי יותר כסף, או שהוא מעניין אותי, או שזה לקוחות מהסוג שאני רוצה, זה הלקוח שאני רוצה להשקיע בו. ואז, רק אם יש לי את הידיעה מה מקורות ההכנסה שלי, מה כל מקור הכנסה, מה הוא מביא לי, וכמה יש לי עניין במקור הכנסה הזה, רק שיש לי תשובה לשלושת השאלות האלה, רק אז אני יכול באמת לבוא ולקבל החלטה מושכלת, האם אני משקיע בבן אדם הזה, משקיע את הזמן במקור הכנסה הזה, או שהמקור הכנסה הזה לא שווה לי. כי אם, לדוגמה, יגיע אליי לקוח, והלקוח משלם לי 1,000 שקל, בסופו של דבר, 1,000 שקל בחודש, שזה ממש לא המחירים שלי, אוקיי? אני גובה 10,000 או 15,000 או 30,000, תלוי מה המבנה של, שאני בונה, אוקיי? אבל בן אדם נגיד שאני בונה לו איזשהו מבנה והוא משלם לי 1,000 שקל בחודש, אבל הוא דורש הרבה הרבה אנרגיה, והוא מתקשר ושולח וואטסאפים, ומטריד באיזשהו מקום וזה, יכול להיות שאני אבוא להגיד אותו בן אדם, אגיד לו תודה רבה, הכסף שלך מאוד נחמד, אבל זה לא מספיק. ואני משקיע באנשים שמשקיעים בי, אוקיי? ופה אתם חושבים מהמקום שלכם, מי שבאמת משקיע בכם ושם את מיטב כספו על מנת שאתם תבנו לו את העסק שלו, זה מישהו שמעריך אתכם. ואם מי שמעריך אתכם, אתם רוצים שהוא יקרוב אליכם כמה שיותר. ואתם יכולים להגיע לזה רק אם תדעו מה מקורות ההכנסה שלכם, אם תדעו מי האנשים שאתם עובדים איתם, אם תדעו מי הלקוחות שלכם, ותדעו בדיוק בחודש יולי מה נכנס לכם, ובחודש יוני מה נכנס לכם, ובחודש מאי מה נכנס לכם. רק אם אתם תדעו את כל הדברים האלה, רק אז אתם תוכלו לקבל החלטות נבונות ומושכלות. והדבר הכי גרוע שיכול לקרות, זה שאתם תקבלו החלטה לא מושכלת, ואז אתם בעצם הרסתם לעצמכם
את העסק. כמו שקורה לפעמים לבעלי עסקים, הם מאוד מאוד לחוצים על הכסף, בגלל תזרים מזומנים, בגלל שהם יוצאים לחול, בגלל שהם סגרו כל מיני דברים כאלה, הוצאות שהם לא חישבו אותם. אם היה להם את E2A, הם היו יכולים לחשב את ההוצאות האלה. אני, לדוגמה, החופשה השנתית שלי, שהולך לקרות בספטמבר, אוקיי? היא מתוכננת כבר מלפני 4 חודשים, אפילו יותר, ששם כבר הזמנתי את הכרטיס, הזמנתי את המלונות, הזמנתי את הכל, וכבר תכננתי את זה בתחום ההוצאות שלי, אוקיי? זה הוצאה לכל דבר, זה לא השקעה. ההשקעה היחידה זה היומיים האלה שאני נמצא לבד באחד האיים, והולך לתכנן את השלושה חודשים שלי קדימה. זה כאילו ההשקעה היחידה. אבל שאר הכסף זה הוצאה, אבל זה הוצאה שהיא מתוכננת. אני יודע מה ההוצאה, אני יודע מה העלות שלה, אני יודע שיש לי את הכסף לשלם על זה, אני יודע שכשאני אחזור, אני לא אסתכל על חשבון הבנק שלי והוא יסתכל עליי עם איזה מינוס כואב בעיניים. אני מתוכנן, וזה נקודה מאוד מאוד חשובה, הרבה מאוד בעלי עסקים. העסק לא מתוכנן, וזה מתכון לצרות צרורות, אוקיי? כי אם יפול עליכם פתאום מיסים שלא תכננתם, הרואה חשבון שלכם לא עשה את העבודה כמו שצריך, זה גם. אני, לדוגמה, כדי לבחור את הרואה חשבון שלי, הנוכחי, עשיתי, השתמשתי בתוכנית של E2A. אמרתי, איפה אני נמצא, ואיפה אני רוצה להיות, ומה השלבים כדי לקרות את זה, עשיתי, כדי שזה יקרה. עברתי, עשיתי סקר שוק של 5-6 רואי חשבון, קיבלתי את הנתונים מהם, ובחרתי את הרואי חשבון הפרטי שלי, שעובד בצורה מדהימה, ואני מאוד מאוד נהנה לעבוד איתו, אוקיי? ואת הדבר הזה לא הייתי מגיע בחיים, והייתי ממשיך להשתמש ברואי חשבון הישן שלי, שגרם לי נזקים עצומים בעסק. הוא לא הגיש דוחות בזמן. הסתבכתי עם רשויות המס בגלל כל מיני עניינים שבאמת, ההתנהלות שלו מולי וההתנהלות שלו מרשויות המס הייתה לוקה בחסר, כי הוא לא היה מתוכנן. אוקיי, הדברים לא היו מתוכננים. ואז זה סיבך אותי, כבעל עסק זה סיבך אותי. הבנתי שאני, יש לי הקצרה של תוך חודשיים לעבור רואי חשבון, ואם לא אני במצב של קרייסס מטורף. באמת עשיתי את המעבר הזה, אפילו תוך חודש עשיתי את המעבר הזה, וזה הציל לי את העסק. אז כן, כל הדברים האלה, אתם חייבים להיות מתוכננים, אתם חייבים להיות מתוכננים מבחינת הלוז שלכם, אתם חייבים להיות מתוכננים מבחינת הפיננסים שלכם, אתם חייבים להיות מתוכננים מבחינת נותני השירות שלכם. ולדוגמה, בפגישה עכשיו שעשיתי עם איש צוות שלי, ישבנו ודיברתי איתו, תגיד לי, מה התכנון שלך לחודשיים הקרובים? אני הולך לפתח תוכניות נוספות, מגיעים אליי עכשיו, לא, כבר הרבה זמן, מגיעים אליי המון המון אנשים שרוצים שאני אנהל להם או את הפרויקטים שלהם, או שאני אבנה להם פרויקטים. אני צריך לדעת מה הקפסיטי שלך, והתשובה הראשונה שלו הייתה, אין לי מושג. ואז ישבתי איתו על E2A והסברתי לו, תראה, כאן אתה נמצא, לכאן אנחנו רוצים להגיע, מה, אלה השלבים שצריכים לקרות, עכשיו בוא תגיד לי, מה עוד נופל לך לבקט הזה, מה עוד יש לך, קורא לך ביום יום, אשתך, אשתו הולכת ללדת בעזרת השם. אז כל הדברים האלה זה דברים שצריך לקחת בחשבון. אמרתי, אוקיי, מה מבחינת תוצאות? האם אתה מוכן מבחינת תוצאות? אוקיי? האם אתה מוכן מבחינת הלוז שלך? לא, עוד ילד בבית זה עוד הוצאות, עוד דברים. אז כל הדברים האלה, אנחנו חייבים לדעת שאנחנו חייבים לתכנן את החיים שלנו. וגם אם אתם לא אנשים של תכנון, וגם אם אתם בדרך כלל אנשים שזורמים עם החיים, תאמינו לי, הייתי בעולם הזה של הזורמים, אוקיי? עבדתי עם חבר'ה שהם מוזיקאים, שהם אנשים כאילו שמבחוץ הם כאילו הכי זורמים. אבל כשמגיע הכסף, הם יודעים טוב מאוד לא לזרום, הם יודעים טוב מאוד מתי לשלוף את הכסף כמו שצריך, ומתי לדרוש את הדברים וכו'. אז חשוב מאוד לדעת לתכנן את הלוס שלכם, חשוב מאוד לדעת לתכנן את מי שאתם ומה שאתם ומה שאתם רוצים לעשות, כי רק ככה אנחנו יכולים בעצם להגיע לרמה הבאה וללבל של הגדולים יותר, ולגדול ולגדול ולגדול. אז אני מאחל לכם המון המון בהצלחה. אם אהבתם את הוידאו הזה, עשו לי לייק, תשתפו את זה עם חברים שלכם, תכתבו לי תגובות פה למטה, ותגידו לי אתם, האם הלוז שלכם מתוכנן כן או לא, ובאחת התגובות פה למטה אני הולך גם להוסיף לכם לינק להצטרפות ל-E2A, מי שרוצה כמובן. כתבתי לכם שם מכתב נחמד, אתם יכולים לקרוא אותו, ולקבל את ההחלטה בעצמכם. שיהיה לכם אחלה יום, אוהב אתכם מלא. יאללה, ביי. איזה חום.